אבא שלי היה אחד מגדולי ישראל, ראש ישיבה. הישיבה הייתה ליד הבית, הוא שלח אותי לפנימייה. אמרתי לו, אבא, למה? הוא אומר לי, עכשיו אתה לא תבין, שתגדל תבין, שבבית אי אפשר לגדול. יש הרבה ניסיונות מסביב לבית. הורים יקרים וחביבים, זה כ-40 שנה שאני מתעסק בחינוך ילדי ישראל. המטרה שלנו היא קודש לשם, לא מפלגה, לא כסף, לא כבוד. מטרה אחת, לראות את ילדי ישראל גודלים לשם ולתפארת. יהי רצון שנזכה לראות אתכם עם הילדים שלכם, שהילדים האלה גודלים לתפארת, ונעמוד מתחת לחופה שלהם ונראה אותם בונים בתים נאמנים בישראל, והקדוש ברוך הוא יהיה לו נחת מאיתנו וישלח לנו את הגאולה השלמה, אמן ואמן. מוסדות מגדל אור בנשיאות הרב יצחק דוד גרוסמן שליטה, כי החינוך של מחר מתחיל מהיום. 073-222-7020 073-222-7020